במחצית השנייה של מכבי חיפה, והוא היה ממש מדייק. 1-0 לחיפה. כן, ועל זה דיברנו, כשטוואטחה עולה ומקבל כדור ענק מעטה, הכל מהר, הכל בנגיעה בכדור, ככה אפשר להפתיע, כי אנחנו קבוצה. פעולת התקפה יוצאת מן הכלל של מכבי חיפה, קשר אחורי, מגן שמאלי, שחקן מרכז מגרש, והכל מהר, שער נהדר של מכבי חיפה. הבישול הוא של טוואטחה, השער הוא של המשה, ואנחנו עם 1-0 למכבי חיפה.